הרב דיבר על הר הבית, ובהר הבית, כפי שכולם יודעים, יש חילול השם עצום. כל יהודי או יהודייה שעולים לשם נתקלים בחבורת מחבלות האלה, המורביטון, המורביטת, שמקללים, שצועקים, איבך אל יהוד, שקוראים לרצח, ויש גם מי שלא שותק להם. אני רוצה להזמין עכשיו בחורה צעירה שנתקלה באותם חבורת פורעות והיא לא שתקה. אוי רבותיי, כמה שהיא לא שתקה. היא אמרה להם וענתה להם והשיבה להם, הם עצרו אותה, אבל היא לא נשברה. והיא כאן, אביה מוריס, בבקשה. ערב טוב. עוד מעט אני חושבת שנראה בסרטון את העלייה הזאת שעלינו להר הבית. זה באמת אז האמת שהרבה אנשים שאלו אותי למה דווקא מוחמד חזיר? זה לא נשמע טוב, זה לא מסכים, זה לא תרבותי. אז התשובה שלי היא שאתם צודקים, מוחמד חזיר זה לא אמירה חכמה במיוחד, ואין בה איזה מסר עמוק. זה לא ממש פוליטי ביקורי. אבל איזה דבר תרבותי ומעודן יש להגיד לחבורת מחבלות, ובשפה היחידה שהערבים מבינים. אפשר גם לסיגון להם נאומים יפים בשפה גבוהה ומכובדת שהם לא רשויים כאן, אפשר גם לכתוב מאמרים אקדמיים על הזכות שלנו בארץ, אבל מה שתכלס הערבים מבינים בשפה פשוטה. שתי מילים הביאו להם מה שנאומים לא הצליחו, הר הבית שלנו. אז שואלים למה אמרתי את זה, למה לא שמרתי על עיכוב? כי אסור לשתוק. השאלה היא לא עליו, היא עליכם, על עם ישראל. למה אתם שותקים? למה אתם מבליגים ושומרים על עיכוב כשמחבלים מסתובבים בהר הבית כאילו של אמא שלהם? מסיתים לרצח יהודים בהר הבית. האומה הערבית בכללים מכחישה שבית המקדש היה קיים, ומשמידים כל זכר מבתי המקדש. בעצם מערערים את כל זכותנו על הר הבית ועל ארץ ישראל, ואתם שותקים? אנשים בטוחים שהכותל זה המקום הכי קדוש לעם ישראל, אז אני אגלה לכם משהו. לא. אנשים כל כך מתרגשים מהכותל ולא מבינים שהוא בסך הכל קיר תמר חיצוני של הר הבית. תחשבו מה היה קורה עם כל היהודים שמגיעים להתפלל בכותל היו עולים להר הבית. המצב היה שונה לחלוטין. מי נתן לכם את הזכות לעצור בכותל, לשתוק ולהתעלם מחילול השם מביזוי מקום השכינה? כלבים ערבים מסתובבים במקום שכתוב עליו על דעת הרי בימה, וחיילים את מקום המקדש כל יום, בבית של הרבנים היום להגיד, אסור ליהודים לעלות להר. זה שהערבים שם סבבה, אבל יהודים, מה פתאום זה מחלל את הקדושה? בגלל זה הקמנו את תנועת חוזרים להר, כי הר הבית מוזכר ואסור לשתוק. אנחנו מארגנים הפגנות, צעדות, סיבובי שערים, שיחות הסברה, מפיצים חומרים, והכי חשוב, אנחנו מפריזים בקול ברור. אנחנו לא רוצים רק חופש פולחן בהר הבית. אנחנו לא רוצים בית מקדש ליד מסגד. אנחנו אומרים, צריך לפנות את המוסלמים מהר הבית. כי הוא מתפלל לומר שמע ישראל בהר הבית.
קיבל הרחקה מנהלית מירושלים. הם מנסים להילחם בנו, וזה רק מראה שצריך עוד יותר להמשיך במאבק ולא להתייאש. זה חלק מההסכם של ביבי על הר הבית. דווקא בזמן הזה צריך לשים את הדגש על הר הבית. הערבים מבינים שזה כבר עניין של זמן, ורק אנחנו צריכים להבין שזה השלב הבא. להעיף את הישמעאלים המחבלים מהר הבית. הגיע הזמן לשנות את המצב. העת לכם, אתם השבת בבתיכם זקונים והבית הזה חרב, זה לא הזמן לשבת בנוח בבית. עכשיו הגיע הזמן להילחם על הבית של השם. אז אתם אומרים, צודק, מסכימים, אבל מה בתכלס יש לעשות? אז מי שרוצה להצטרף אלינו, יש פה דוכן עם חולצות, קפוצ'ונים, פליירים, סטיקרים ודפי הצטרפות לפעילות. כל מי שזה חשוב לו שישן בדפים, אפשר להצטרף לקבוצת וואטסאפ ולקבוצת אס.אם.אסים, וכמובן לעשות לייק לפרופיל בפייסבוק.